שלום לכם ולכם, בוקר יום חמישי, בוקר טוב לכם. אנחנו כאן עם כל מה שהיום בכנסת, והיום הגדול הגיע, משביעים את ממשלת נתניהו השישית. כן, זה קורה היום, לאחר בליץ חקיקה שהתפרס על מספר שבועות, כל החוקים שהממשלה התכוונה להעביר בטרם השבעתה, עברו בהליך חקיקה מהיר וסזיפי, והיום תושבע ממשלת ישראל החדשה. כדי לדון על לוחות הזמנים ליום הקרוב, ועוד, מה עוד צפוי לנו בקרבות בקואליציה המתהווה, אנחנו אומרים עכשיו שלום ובוקר טוב לאתרה גרמן, כתבת פוליטית של מקור ראשון. שלום אתרה. שלום יניר, בוקר טוב. כן, אז הנה, בוקר טוב, הגענו ליום הזה. תני לנו קצת את לוחות הזמנים, מה צפוי לנו במהלך היום? א', סוף סוף. אפשר להגיד. אחרי כחודש וחצי, בקירוב, משהו כזה. חודשיים עד הבחירות, כן. אתם ממעיטה. בהחלט. אז הנה, סוף סוף תושבע הממשלה, אנחנו כבר יודעים את חלוקת התיקים והתפקידים, רובה ככולה מה שנקרא, בעוד 3 שעות ייפתח מליאת הכנסת, בשעה 11 יתקיים דיון גם על השבעת הממשלה, אבל גם על מינוי יושב ראש הכנסת, אמיר אוחנה החדש. זה מי שינהל את הישיבה, זה לא היושב ראש, זאת אומרת, זה יהיה נציג אחר, אחד מהסגנים של הליכוד, כנראה אופיר כץ, ואחרי נאום של ראש הממשלה היוצא, ראש האופוזיציה החדש, יאיר לפיד, וגם נאום של כל המפלגות, כל אחת מהן תקבל 10 דקות, משהו כזה, לכל ראש מפלגה, אז גם האופוזיציה וגם הקואליציה, אחרי זה בחירה של היושב ראש, כנראה 64 בעד, בוא נגלה לצופים שלנו. אם כולם פה, יש כאלה שגם בחול, אני הבנתי. נכון, טסלר שנמצא בחול. ואחרי זה אמיר אוחנה ימשיך לנהל בעצם את הישיבה, ועד יש הצהרת אמונים, השבעה של שרי הממשלה, כל אחד מהם עולה, חותם על הכתב המינוי ויורד. כמובן ידברו גם נתניהו וכולי, יציג את קווי היסוד של הממשלה. זה השלב של אני נשבע למלא וכן הלאה וכן הלאה, נכון? זה השלב שיש צעקות במליאה. אז אני לא יודעת מה יהיה הפעם, אני יודעת להגיד מה היה בהשבעות קודמות, והיו פה כאלה לאחרונה. האמת, אני יודעת אם אני טועה תארה, חוץ מההשבעה הקודמת שהייתה באמת בושה וחרפה, לרוב ההשבעות בשלב הזה שעולים השרים, יש קצת הערות ביניים, אבל לא את הטרללת שהייתה פה בפעם הקודמת. כן, אז הפעם שעברה זה באמת היה מאוד מאוד משמעותי, אנחנו זוכרים את זה. קולות, צעקות, חילופי מעלומות בין הצדדים. גם הצדדים, אגב, אפרופו צדדים מתחלפים, קואליציה לצד הזה, אופוזיציה לצד הזה, גם את זה אנחנו מכירים ונראה היום. אי אפשר לדעת איך זה יעבור. אני יודעת להגיד מה היה, אנחנו יודעים להגיד מה היה בהשבעת הכנסת. שזה היה יחסית אירוע שעבר חלק, אולי האירוע הכי ממלכתי שהיה פה בשנה וחצי האחרונות, אז אני לא יודעת להגיד מה יהיה בהשבעת הממשלה. אולי צריך להגיד גם מטרה, אם כבר יש לנו הזדמנות להגיד איזה מילת ביקורת. העובדה שבעצם הגוש הזה שהולך להיות גוש הקואליציה, משעה שהוא הולך להיות בשלטון, אז הדברים יותר רגועים. כשהוא מאבד את השלטון, אז זה היה נראה כמו שזה היה נראה לפני שנה וחצי. כן, אבל זה, אני רוצה להגיד שזה עובד לשני הצדדים. זאת אומרת, בוא נגיד גם, היו אתמול ישיבות הערכות ממש להפגנות שיהיו היום מחוץ לכנסת במחאה על הממשלה הזאת. זאת אומרת, זה לא ששקט, זה לא שזה עובר חלק. אנחנו שומעים כל היום את הביקורות של המפלגות באופוזיציה על ההסכמים הקואליציוניים, על כל מיני החלטות, אם זה רע, אם זה נועם, סליחה, אם זה אורית סטרוק וציטוטים כאלו וכדומה. אז אני חושבת שזה ברור שבסוף גם זה שאלה של פוזיציה. כשאתה בשלטון, אז אתה פתאום המבוגר האחראי, וכשאתה באופוזיציה, אתה צריך לצעוק מהספסלים האחוריים. השאלה היא באמת עד כמה יצעקו. אז בואו נעשה עוד פעם לוחות זמנים. בשעה 11 מתכנסים, איפשהו באזור 4-4.5 צפויה באמת צפוי להסתיים הדיון הזה, אחרי שכל השרים המיועדים ישבו אמונים למדינת ישראל למלא את חוקותיה וכן הלאה וכן הלאה. ואז לקראת ערב ישיבת ממשלה הראשונה, כנראה כאן בכנסת, נכון? ואחריה התמונה המסורתית אצל נשיא המדינה, זה יחתום את היום של הממשלה
ה-37 של מדינת ישראל. תראה גרמן, נאחל גם לך יום קליל ככל שיהיה. יום השבעה שמח. בסופו נוכל להיפרד מצמד המילים המסתמנת, או הממשלה המסתמנת, הקואליציה המסתמנת, האופוזיציה היוצאת וכן הלאה. המיועד. המיועד, גם זה, צודקת. תראה גרמן, תודה רבה לך. תודה, אמניה. טוב, עכשיו אנחנו רוצים להמשיך הלאה ולנסות קצת לפרק את הסיפור הזה שנקרא ממשלת נתניהו השישית, שתושבע היום. היא מעוררת לא מעט שערות, דאגות ומחאות בעקבות מה שעולה מההסכמים הקואליציונים, ובעיקר בגלל החקיקה שעברה לאחרונה. האם הממשלה בכל זאת תפעל לטובת כלל האזרחים והאזרחיות במדינת ישראל? הם אומרים שכן, דרך אגב. כדי לדון על כך נמצאים איתנו שניים, יציק אלרוב, יועץ תקשורת ואסטרטגיה, ואפריים דוד, יועץ תקשורת. שלום לכם. שלום, שלום. אהלן, אהלן, יום היסטורי. יום היסטורי. מי זה, איציק שמה אומר יום היסטורי? נכון. למה? כי בסופו של דבר אני חושב שאם אנחנו מסכמים 15 שנות שלטון של נתניהו, הוא לעולם, מעולם לא היה בקונסטרוקציה כזאת, בממשלה כזאת שבעצם אין אף אחד שמאגף אותו משמאל, והוא יכול בעצם להפיל עליו את האחריות להתמתנות שנתניהו רגיל לבצע על כיסאו כראש ממשלה, וכרגע כל השותפים שלו בעצם הם אלה שמנסים לדחוק אותו עוד יותר ימינה ממה שהוא היה במשך כל 15 השנים שהוא בעצם היה ראש ממשלה. איך זה ייגמר, אף אחד לא יודע, כי אני חושב שלא בן גביר ובוודאי לא סמוטריץ' באו כדי לחמם את הכיסאות שלהם, כמו שאומרים, לשבת על כיסאות אור הצבי. הם רוצים להותיר מורשת, הם רוצים להשאיר חותם במשרדים שהם נמצאים בהם, ולא לחינם ההסכמים הקואליציוניים הם הסכמים מפורטים, שלפחות לי לא זכורים הסכמים עד כדי סעיפים כל כך רלוונטיים ברמה כזאת, ברמת המיקרו, שכל אחד ואחד בעצם ניסה להביא למצב שכל משרד ומשרד, כל אגף ואגף, כל תקציב ותקציב, הם יודעים בדיוק לאן הם הולכים לקחת את זה, והסיטואציה הזאת בעצם מעולם לא הייתה, נתניהו מעולם לא היה בה, ולראות אותו מנהל את הקואליציה הזאת, שבעצם יש שם גורמים שהוא אפילו הגדיר אותם במשך שנים כגורמים קיתוניים, הוא בעצמו לפני שנתיים בא ואמר, בן גביר לא יהיה שר בממשלה שלי, היום הוא בעצם בא ונותן לו את המשטרה כמונחת על כף ידו, והיכולת שלו בעצם לנהל את הקונסטרוקציה הזאת ולהיות זה שקוראים לו המבוגר האחראי, היא כרגע תהיה תועמד למבחן, כמו שאומרים. כן. אפרים, לגבי החששות מן הצד השני, על כך שהממשלה תפעל אך ורק לסקטורים מסוימים, איך אתה רואה את זה? כלומר, איך בכל זאת מגייסים, איך נאמר, את כל הקואליציה כדי שלא לגמרי תהנה מאוד ממנעמי השלטון, לפחות בשלב הראשון? אם צריך את זה בכלל. זה יום היסטורי גם כי אנחנו עוברים עכשיו לשלב המעשי של הכותרות שהתעסקנו בהן בחודש וחצי האחרונים, ולכן בעיניי זה החלק הטוב, היותר טוב של היום הזה. אני לא חושב שהממשלה הזאת תתעסק רק בסקטורים, אני יודע, חלק מההסכמים הקואליציוניים שנחתמו, דיברו על העלאת שכר החיילים, על מדים ללימודים ל-100% ודאגה לנכי צה"ל וכל מיני דברים שממש ממש לא קשורים לסקטור כזה או אחר, אבל אין ספק שבשונה מהממשלה הקודמת, היוצאת, שהתעסקה ברובה בלהתנגח בסקטור אחד במדינת ישראל, בעיקר, הממשלה הזאת תהיה יותר רחבה. אני מסכים עם איציק שלראשונה נתניהו נכנס לתוך ממשלה שהוא בעצם הגורם הכי מתון שם, שלא לומר שמאלן, ואני מסכים איתו שהגורמים שנכנסו לשם מהציונות הדתית, עוצמה יהודית, ש"ס ויהדות התורה, הם גורמים שבאו לממש את המצע שלהם. הפעם נתניהו לא יוכל להפיל את זה לא על כחלון, לא על לבני, לא על ברק וכו', ויהיה מעניין לראות איך הוא יתמודד עם זה. אני חושב שבאמת הממשלה הזו לראשונה, אני חושב שהמהפך לא קרה ב-77, הוא קורה היום. מה אתה אומר, אפרים דוד? וואו, איזה, זו כותרת, המהפך. חוזר אליך, איציק, דיברת באמת על כך שהמבנה של הממשלה הזאת הוא לא המבנה הקלאסי של נתניהו, והוא זה שצריך להיות למעשה הבלם. השאלה אם בכוחו להיות הבלם של דברים שפעם כחלון היה יכול לבלום, וציפי לבני הייתה יכולה לבלום, ויער לפיד, וכן הלאה וכן הלאה. האם הוא יכול להיות הבלם של הצעות חוק כאלה ואחרות, יוזמות, שכמו שאמר אפרים כבר, אנחנו מדברים עליהם לא מעט בשבועות האחרונים?
תראה, יש פה משחק שחמט מאוד מאוד מעניין בין נתניהו לבין החלקים היותר מיליטנטיים בקואליציה שהוא בונה כרגע. בסופו של דבר, וצריך לומר את הדברים כהווייתם, איך שאומרים, נתניהו צריך מהמבנה הקואליציוני הזה משהו ספציפי. הוא נמצא כרגע בתוך הליכים משפטיים שמפריעים לו, והוא מצפה לקבל מהשותפים הקואליציוניים שלו את הכרטיס יציאה מהמשפט. ובתמורה הם דורשים ממנו את התשלום במזומן, לא באשראי, לא בהקפה ולא בשום דרך אחרת. עכשיו בעצם בא נתניהו ואומר, אם אתם תתנו לי את הכרטיס, הם אומרים לו, סליחה, אם אתה תקבל מאיתנו את הכרטיס של היציאה מהמשפט, אנחנו בתמורה רוצים את אותם רפורמות שאנחנו מדברים עליהם. עכשיו נתניהו בעיני רוחו, מה שהוא רוצה זה לקבל את הכרטיס יציאה מהמשפט הזה, ולאחר מכן להעיף גם את סמוטריץ' וגם את בן גביר מהקואליציה, ולהכניס לשם את בני גנץ. בני גנץ בנקודת הזמן הזו יקבל לחץ מהאמריקאים, יקבל לחץ מהנשיא, וירצה להצטרף או יכפו עליו להצטרף לתוך הקואליציה הזאת. עכשיו מצד שני יבוא סמוטריץ', יבוא בן גביר ויגידו לו, אתה לא תקבל מאיתנו את מה שאתה רוצה כל עוד אנחנו לא נקבל את הרפורמות שאנחנו רוצים. ומאזן האימה זה יכול לצערי לגרור את מדינת ישראל נורא נורא למטה. השאלה היא כרגע מי שבר לפני מי, נתניהו או גנץ? אפרים, אני חוזר. איציק, אתה יודע... כן, בבקשה. רגע, אפשר, יניר. כן, בטח. איציק, מה שאמרת עכשיו זה קונספירציה, באתי להגיד לא רע, אבל היא כן רע. אני חושב שאין שום דבר בין מה שאמרת לבין מה שיכול להיות. מהסיבה הפשוטה, קודם כל, בני גנץ מן הסתם כבר קיבל את הלחצים, ודאי, ודאי לחצים גדולים מאוד להצטרף לממשלה הזו, ואני חושב שאולי בנקודת הזמן הזו, היה לו הרבה יותר לגיטימי להצטרף לממשלה, מאשר אם, לפי דעתך, נתניהו הולך להימלט מהמשפט בדרכים לא... לא, הוא לא יכול לתת לנתניהו, גנץ לא יכול לתת לנתניהו את הרפורמות במשפט שהוא מדבר עליהם. נתניהו לא יכול... אבל גנץ ייכנס לתוך ממשלה ויעשה את הרפורמות, וייתן את האישור רטרואקטיבית למה שנתניהו עשה? התשובה היא לא. נתניהו לא יכול היום ללכת עם גנץ מהסיבה הפשוטה. גנץ, רגע, איציק, גנץ והמפלגות השמאל שקוראות לעצמן מרכז, עלו על עץ גבוה מדי, זה לא התחיל עם כתבי אישום, זה התחיל הרבה לפני, ב-2015 לפיד ולבני היו, 14-15 הם היו מחוץ לממשלה, ואז לא היה את כתבי אישום ואפילו לא נפתחה חקירה. השמאל, מרכז הישראלי, הלך למקומות מאוד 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 בעייתיים בקשר להחרמה של ציבורים מאוד מאוד גדולים במדינת ישראל, וחלק מהתוצאות של ההחרמה הזו קורים היום בהשבעה של ממשלה שמייצגת אך ורק מפלגות ימין. היא תייצג, היא תדאג מן הסתם לכל ממשלה, לכל מדינת ישראל, אבל היא מייצגת בעיקר מפלגות ימין. זה קצת התעממות ולא מדויק, כי בסופו של דבר גם ציפי לבני, גם יאיר לפיד, גם אמיר פרץ, גם איציק שמולי וגם בני גנץ, כולם ישבו עם נתניהו בנקודות זמן במהלך שנות שלטונו. מתי הם פסלו אותו? ברגע שנהיו עליו כתבי אישום. קודם כל, גנץ זה פסל אותו, אל תשכח שגנץ הממשלה התפרקה, הוא לא... מצד אחד באים ואומרים, אנחנו לא נשב עם בן אדם שיש לו כתבי אישום, שהוא נמצא בהליך משפטי פלילי, ומצד שני... אבל לפיד אמר את זה ב-2015. עוד לפני שהיה כתבי האישום, הרצוג, המחנה הציוני שקראו לו, יאיר לפיד ישב ב-2013, יאיר לפיד ישב ב-2013, נכון, ואחרי שנתיים פרש ממשלה הזו, יותר נכון פיטרו אותו. למה? כי זה פשוט לא יכול להיות. ברגע שמגיע מפלגת מרכז, שמאל, וחותרת לכיוון אחד, בלי להבין שהיא חלק מתוך משחק, והיא צריכה לקחת עוד שיקולים, זה לא עובד. ההכפשה של נתניהו התחילה הרבה לפני החקירות, והרבה לפני התיקים, ואני אגב באמת לא חושב שנתניהו צריך הימלטות מתוחכמת מדי מהמשפט הזה, כי כל מי שעוקב קצת אחרי מה שקורה שם, מבין שהמשפט הזה... טוב, רגע, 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 איציק אלרוב, אפרים דוד, לא הפרעתי לכם, הייתם, נתתי לכם את שלכם, להקות אחד בשני. תנו לי בבקשה את שלב השאלה הזהה. נתחיל איתך, אפרים, כמה זמן תחזיק הקואליציה הזאת להערכתך? תראה, אני חושב שהקואליציה הזו בשונה מהקואליציה הקודמת, היא לא מאוימת מבחוץ, היא הרבה יותר מאוימת מבפנים. בעיניי החשש של ראשי הקואליציה צריכים להיות בתוך הקואליציה פנימה, לראות שהכל באמת עובד, שאין יותר מדי אנשים שמתאגדים לכדי יחידה שיכולה לפוצץ את הדבר הזה. אנחנו לא בממשלה של 61, אבל אנחנו ב-64,
אין באמת הבדל מאוד מאוד גדול, זה קצת יותר מרווח נשימה, לא הרבה יותר. ראינו זה כשדנון לא מזמן טס לחול, והם היו בלחץ על חוק יסוד. אני חושב שהממשלה הזו יכולה בהחלט לשרוד ולהשלים את ימיה. איציק אלרוב, אתה אוהב את הניחושים האלה, לאן אתה הולך? אני חושב שאפריים כאן מדייק, בסופו של דבר האתגר הכי גדול של נתניהו הוא מגיע מתוך הקואליציה, השותפים שלו בעצם כל רגע ינסו למתוח את הקו האדום, את הגבול של נתניהו עוד ועוד ועוד, השאלה היא בסופו של דבר מי יביא לכדי פיצוץ, והאם הפיצוץ הזה יוביל לבחירות חדשות, או להקמת ממשלה מכוח הכנסת הזו, שאנחנו נוכל לראות שינויים כאלה ואחרים, כמו שהיה ב-2015, הממשלה התחילה במבנה מסוים והתרחבה לאחר שנה ב-2016, יכול להיות שאנחנו נראה גם את הדבר הזה מתממש בעוד שנתיים, okay. שנה וחצי או משהו כזה. ככה, במבנה הנוכחי, 4.5 שנים, נורא נורא קשה לי להאמין שהוא יוכל לשרוד. שנהיה בריאים. איציק אלרוב, יועץ תקשורת ואסטרטגיה, אפרים דוד, יועץ תקשורת, תודה רבה לשניכם. תודה, יום טוב. יום טוב. ושיהיה ברכות לכל עם ישראל. בהחלט. תודה רבה לכם. ותודה רבה לכם שהייתם איתנו במהדורה נוספת של היום בכנסת. אנחנו מזכירים לכם, בשעה 10, משדר מיוחד של ערוץ כנסת, ובשעה 11, המליאה תתכנס לדיוני ההשבעה עצמם, וישר לאחר המליאה, המשך המשדר המיוחד שלנו, בשבע נהיה כאן עם תא הכתבים והמוסף היומי המורחב ביותר, והחגיגי יש שיאמרו, עד אז נאחל לכם סופה שניים, ותהיו טובים, כל טוב.